שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין טחינה. המצרכים הם: אני משתמשת בטחינה גולמית 100% סומסום, העברתי לכוס מדידה, פטרוזיליה קצוצה, אני אוהבת כוסברה, 2-3 שיני שום, מיץ מלימון אחד סחוט, מלח לפי הטעם ומים קרים. אפשר להוסיף מעט פלפל לבן. אופן ההכנה: אני שמה כוס טחינה גולמית בבלנדר, מוסיפה את השום, את הלימון ומתחילה עם 3/4 כוס מים קרים. מוסיפה את המלח והפטרוזיליה ומערבלת כדקה וחצי. אני בודקת את המרקם. אם צריך, אני מוסיפה עוד קצת מים קרים. אני תואמת, ואם צריך, אני מוסיפה מלח, שום או לימון. אני אוהבת טעמים חזקים. והטחינה שלי מוכנה. שימו לב למרקם. הטחינה מתקשה מעט במקרר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.